פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. לא פעם אנחנו נתקלים באנשים שאמת המידה המוסרית שלהם מתגמשת בהתאם לצרכים שמשתנים בחיים שלהם, וזה גורם לנו לתהות איך אנשים חכמים לא מבחינים בסתירות שסולם הערכים שלהם מנפיק. רוצים דוגמאות? בבקשה. כשממשלת ישראל ביקשה לחוקק פסקת התגברות כדי למנוע מבית המשפט את האפשרות לבטל חוקים שחוקקו חברי כנסת, קבעה נשיאת בית משפט העליון שפסקת ההתגברות היא סכנה לדמוקרטיה, ובעקבות זאת גם קבעה כי לחקיקת חוק כזה נדרש רוב מיוחס שלא פחות מ-70 חברי כנסת. אז זהו חברים, אני לא משפטן וגם לא פוליטיקאי כדי לקבוע אם היא צודקת או לא. אבל מספיק להיות אזרח פשוט כדי לתהות איך אישה חכמה נוטלת לעצמה את הסמכות לבטל חוקי יסוד רק בגלל שלא נחקקו ברוב מיוחס, ולעצמה היא מתירה לבטל חוקי יסוד ברוב רגיל בלבד. האם יש לה הסבר מנומק למה מה שהיא דורשת מאחרים היא לא דורשת מעצמה? אני בטוח שכן, אין לי בכך שום ספק. רוצים עוד דוגמה? בבקשה. נשיא צרפת, עמנואל מקרון, שידוע כידיד ישראל וכאחד שדואג לה מאוד, לפחות לפי דעתו, טען בעקבות פעולות הצבא הישראלי בלבנון, שאסור שלבנון תהיה עזה נוספת, ואחרי שהוא אסר על חברות ישראליות להשתתף בתערוכת נשק בפריז רק בגלל שהצרפתים ידועים כעם מוסרי מאוד וגם רגיש, קרה מאותה סיבה להטיל אמברגו על ישראל, להפסיק לספק לה נשק ללחימה בעזה, וגם דרש ממנה, ואני מצטט, להפסיק להרוג תינוקות ונשים בעזה. מאוחר יותר, כשהנשיא הצרפתי נשאל איך ההצהרות שלו, על אהדתו למדינת ישראל, משתלבות באמירות האלה, הנשיא הצרפתי השיב ללא מצמוץ. להגן על ישראל, הוא אמר, ולאהוב אותה, אין פירושו להסכים לכל החלטותיה על הממשלה הדמוקרטית. האם מקרון הוכיח את רגישותו לעם הלבנוני והפלסטיני כפי שהוכיח את רגישותו לעם היהודי? האם הוא זוכר למה פרצה המלחמה בלבנון או בעזה? אני בטוח שכן. האם זה מה שמנע ממנו להתבטא כפי שציטטנו? ממש לא. האם גם לא יש הסבר מניח את הדעת לסתירה בדברים שלו? אני בטוח שכן. אלא שבצרפתית, חברים, זה נשמע כנראה קצת יותר ברור מאשר בעברית, ואנחנו שרק מבינים עברית, לא נבין את זה. והנה עוד אחת. אחרי שראש ממשלת ישראל החליט לפטר את שר הביטחון שלו, עלו לשידור דוברים שונים כדי להסביר מדוע מדובר לא פחות מאשר באסון למדינת ישראל, שזהו קץ הדמוקרטיה וגם תחילתה של דיקטטורה. מי שבלט בתגובה שלו היה חבר כנסת שמאוד רוצה להיות גם ראש ממשלה למרות שאין לו כל ניסיון ביטחוני כשהוא אמר בריאיון, ואני מצטט להוציא מקצוען ביטחון ומנוסה ולהחליף אותו בשר ביטחון שאין לו שום ניסיון בתחום זה אומר שלפוליטיקה שלנו איבדה את השפיות אלא החברים שהדברים קל וחומר אם לדעתו של מי שאין לו ניסיון בביטחון שר ביטחון לא יכול להיות נטול ניסיון מי שאין לו ניסיון ביטחוני. האם הוא יכול להיות ראש ממשלה שמחליט מי יהיה שר ביטחון? ואם הוא, שאין לו כל ניסיון ביטחוני, יכול לכהן כראש ממשלה, אז למה שראש ממשלה ממנה שר נטול ניסיון ביטחוני? זהו עיבוד השפיות. מה, אין סתירה בדברים? אם אסור למנות שר ביטחון בלי ניסיון, איך הוא מציע לחבר כנסת נטול ניסיון ביטחוני להיות שר ביטחון בממשלה שלא בעיצומו של מבצע שומר חומות, רק בגלל שהוא מאוד רצה להיות, נכון, ראש ממשלה. האם יש לו הסבר למה מה שנכון לו לא, לא נכון לאחרים? אני בטוח שכן, הוא איש חכם. אבל תגידו אתם, איך אנחנו מסוגלים לחיות בשלום עם סתירות כאלה? מה גורם לנו לדרוש מאחרים להתנהג בנימוס ולאכול עם סכין ומזלג, בעוד שלעצמנו אנחנו מרשים לשתות מהבקבוק ולאכול ישירות מהסיר, שאף אחד לא רואה כמובן? מה הסיבה שאנחנו מסוגלים לפלפל בק"נ טעמים כדי להוכיח למה מי שנמנה על הקבוצה החברתית או הערכית שלנו תמיד נוהג כראוי בעוד... את מי שלא נמנה על הקבוצה שלנו, אנחנו נוקיע בכיכר העיר על אותו מעשה בדיוק. מסתבר, חברים, שהסיבה לכך זהו הטבע האנושי. אדם לא מגיע לעולם כדף חלק, אומרים חז"ל. כל אחד מאיתנו נולד עם תכונות שהוא ירש מההורים שלו, עם נטיות שמעצבות את הרצונות שלו, ובעיקר עם טבעים שהופכים אותו להיות מישהו. יש מאיתנו כאלה שנוטים לרגשנות יותר מאשר לאיפוק. ויש כאלה הפוך, יש שמתאפיינים בנדיבות, ויש כאלה שבקמצנות, יש שהטבע שלהם נוטה למידת הדין, ועוד אחרים, הם נוטים דווקא למידת החסד. כל אחד והטבעים שאיתם הוא בעל העולם. ולמרות, חברים, שאנחנו שונים בגלל זה אחד מהשני, יש לכולנו צד שווה. אנחנו לא אדונים לתכונות שאיתם נולדנו. אנחנו עבדים להם, לא אנחנו בחרנו אותם, ירשנו אותם, ובדיוק מהסיבה הזאת, למרות שהנדיבות משובחת מהקמצנות ומידת החסד משובחת מהגבורה, אין האדם הנדיב יותר טוב מהקמצן ואין גומל החסדים יותר משובח מאיש שמתנהג במידת הדין. למה? כי שניהם עבדים, זה לקמצנות שלו וזה לנדיבות שלו, ובגלל שאף אדם לא רואה חובה לעצמו, אנחנו נוטים לדון לקו זכות את כל אלו שדומים לנו, ולקו חובה, את כל אלו שלא. אדם טוב בעינינו יהיה תמיד מי שדומה לנו, ואדם רע, מי שלא. ומכאן, שלא אנחנו חברים מעצבים את ההשקפה שלנו על המציאות. הנטיות והטבעים שאיתם אנחנו נולדים, הם קובעים את זה. מי שהרצון שלו זהה לרצון שלנו, ייחשב משובח, ומי שהרצון שלו מתנגש ברצון שלנו, ייחשב מגונה. מי שמחזיק בערכים שלנו יזכה להקלות, ועם מי שמתנגש בערכים שלנו אנחנו ננהג במלוא חומרת הדין וייקוב הדין את ההר. כדי להפוך את עצמנו מעבדים לרצונות שלנו, לאדונים שלהם, ממשועבדים לתכונות המולדות שלנו, לבני חורין, אנחנו צריכים להיות מי שאנחנו לא בגלל שכך נולדנו, בגלל שבחרנו בכך. אדם שלם זה לא אדם שנוהג בחסד או בנדיבות, בגלל שכך הוא נולד, ואדם חסר אינו זה שנוהג במידת הדין מאותה סיבה, כי כך הוא נולד. אדם שלם הוא אדם שמשתמש במידות שלו, לא כי זה הטבע שלו, אלא בגלל שכך מורים לו הערכים שלו, ולא זה שנוהג בהם בגלל הטבע. וכאן חברים, מתעוררת בעיה גדולה. אם אנחנו נוהגים בחסד כי אנחנו נוטים למידה הזאת מלידה, הרי שהנטייה הזו גם תשפיע ישירות על הערכים שנבחר להחזיק בהם. ואם אנחנו בוחרים בערכים שאנחנו מחזיקים בהם רק בגלל התכונות שאיתם נולדנו, הרי שלעולם נבחר בערכים שמתאימים לאופי שלנו וחוזר חלילה. השאלה היא... האם יש דרך להשתחרר ממעגל הקסמים הזה? איך נצליח להכתיב לעצמנו מה לרצות ואיך לנהוג ואיך לקבל החלטות כשהן מושפעות מהתכונות שאיתן נולדנו? והתשובה פשוטה, אם נצליח לשעבד את הרצון שלנו ואת התכונות שלנו לרצון שהוא לא שלנו. ואם נפעיל את התכונות המולדות שלנו על פי הרצון שאינו שלנו, ולא על פי הערכים שאותם בחרנו רק בגלל התכונות שאיתם נולדנו, באותו רגע נשתחרר מהעבדות שלנו לתכונות המולדות שלנו, ונהפוך לאדונים להם. מה שיקבע זה לא השימוש בתכונות. מה שיקבע... זו הסיבה שגרמה לנו להשתמש בהם. אנחנו לא ניתן צדקה רק בגלל שאנחנו נדיבים מלידה, ואנחנו גם לא ננהג במידת הדין רק בגלל שזה מי שאנחנו. אנחנו ננהג כך בגלל שהרצון שלו שלנו, ושאליו בחרנו לשעבד את הרצון שלנו, הוא מורה לנו לנהוג כך. וכשכך ננהג נגלה שאנחנו לא מלמדים זכות על אלו שדומים לנו מתוך הכרח, וגם לא מלמדים חובה על אלו שמתנגדים לדעותינו, רק בגלל שהם מתנגשים ברצונות שלנו. אנחנו נלמד זכות או חובה על פי אמת מידה ערכית ומוסרית קבועה כזאת, שלא משתנה לפי הצרכים שלנו ולו בשל העובדה, שלא אנחנו אלו שעיצבנו את ה... אלא אלו שבחרו להתאים את עצמם אליה. וראיה לכך, אפשר למצוא בפרשת השבוע. בתחילת פרשת לך לך התורה מתארת את הניסיון הראשון מתוך עשרת הניסיונות שבהם נתנסה אברהם אבינו שאותו הרמב״ם מכנה עמודו של עולם שנאמר ויאמר השם אל אברהם לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך וכאן חברים מתעוררות כמה שאלות. למה הציווי "לך לך" נחשב לניסיון? הרי הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, ואברכך, והגדלה שמך, ואהיה ברכה. תגידו אתם, יש מישהו שלא חפש בברכת השם? מה, ללכת לארץ לא מוכרת תמורת ואברכך, זה ניסיון? חוץ מזה, הרי כל מהות הניסיון זה לגרום לנו לבטל את הרצון שלנו מפני רצון השם. תגידו אתם, מה? ציווי לך לך תמורת ואהיה ברכה, זה מתנגש ברצון שלנו? יש אדם שלא חפץ בברכת השם? איפה בדיוק הניסיון בציווי לך לך מארצך? ועוד יותר, השאלות הללו תקפות לא רק לניסיון של לך לך. השאלות הללו תקפות לגבי כל הניסיונות שבהם נתנסה אברהם אבינו. תגידו אתם, מה, הירידה למצרים בגלל הרעב נחשבת לניסיון עבור אבי המאמינים? הרי על קשיים הרבה יותר גדולים, אנחנו הקטנים נוהגים לומר הכל לטובה. אם הקדוש ברוך הוא מצווה על אברהם אבינו לגרש את בן העמה, זה ניסיון בשביל אדם שבחר לשעבד את הרצון שלו לרצון השם? אז זהו חברים. כדי לענות על השאלות האלה, אנחנו נדרשים להתחקות אחרי השורש של הניסיון, בעיקר אחרי הסיבה שבעבורה הקדוש ברוך הוא מנסה את האדם. וחז"ל מלמדים שהניסיונות שהקדוש ברוך הוא מנסה את האדם המאמין, ממש לא נועדו לבחון אם הוא נאבן לציווי השם או לא, שהרי כבר אמרו זכרונם לברכה, אין הקדוש ברוך הוא מנסה את הרשעים. אלא את הצדיקים שנאמר, השם צדיק יבחן, שנאמר, והאלוהים נישא את אברהם. אלא חברים, שאם הקדוש ברוך הוא יודע שהצדיק יצלח את הניסיון בהצלחה, אז בשביל מה הוא מנסה אותו? והתשובה פשוטה, להביא אותו לידי שלמות, כדי שהוא לא יעשה את המעשים שלו בגלל הטבע שאיתו הוא נולד, אלא בגלל שכך ציווה אותו הקדוש ברוך הוא. בדברים האלה מלמדים חז"ל. שהניסיונות שבהם נתנסה אברהם אבינו לא נועדו לבחון את האמונה שלו. לא צריך לנסות אדם שמוכן לקפוץ לאש רק כדי לא להתכחש לאמונתו. חז"ל מלמדים שהקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם בגלל שהוא היה עמודו של עולם, בגלל שהוא היה אבי המאמינים, וכאדם כזה הוא צריך להיות שלם, הוא צריך להיות אדון לתוואים שלו, לא משועבד להם, כמו כל אדם. גם אברהם אבינו לא הגיע לעולם כדף חלק, הוא נולד עם תכונות שאותן הוא ירש מאבא שלו, כשהבולטת בתכונות הייתה מידת החסד. גם תרח וגם אברהם נתברכו במידה הזאת. אל שבעוד תרח ביקש להיטיב עם הבריות ולהכניסם תחת אמונת האלילות, בה הוא האמין בגלל מידת החסד, אברהם ביקש בגלל אותה מידה להכניס אותם תחת כנפי השכינה. שניהם ביקשו להיטיב בגלל מידת החסד שבה הם נתברכו ואיתה הם נולדו. כל אחד בדרכו. הם לא נהגו במידת החסד בגלל שהם בחרו לנהוג בה. היא הייתה תבואה בהם. כדי להיות אדונים שלה, הם צריכים להתנסות בניסיונות שמנוגדים לטבע החסד, להתנסות במידת הדין. אם בגלל הציווי של הבורא הם יתנהגו במידת הדין שסותרת את מידת החסד שהיא הטבע המולד שלהם, ובאותה שמחה שבה הם נהגו במידת החסד שאיתה הם נולדו, גם כשהם ינהגו במידת החסד, הם יעשו את זה מאותה סיבה. לא בגלל שהם נולדו איתה, אלא בגלל שהם בחרו לנהוג בה בגלל ציווי השם. המידה בניסיון היא לעשות את רצון הבורא לא כשהוא תואם את התכונות המולדות שלנו. לעשות אותם כשהם מתנגשים בהם. וכשאדם נוהג כך, למרות שהדבר סותר את הטבע המולד שלו, אדם שנוהג כך יבחר לנהוג כך לא בגלל שזהו הטבע שלו, אלא מכיוון שכך ציווה אותו הקדוש ברוך הוא, ולכן נתנסה אברהם אבינו דווקא בניסיונות שמתנגשים במידת החסד. למה? כדי להפוך אותו לאדון למידת החסד שאיתה הוא נולד, ולא משועבד לה. הוא מצווה לעזוב את אבא שלו וללכת לארץ כנען, למרות שכיבוד הורים נחשב לביטוי המובהק ביותר של מידת החסד. הוא מצווה לגרש את הבן שלו מהבית שלו, למרות שאהבת אב לבן היא מידה של חסד טבעי, וכך בכל הניסיונות שבהם הוא נתנסה. לכן דווקא אמר רם אבינו נתנסה בניסיונות, בגלל שאבי המאמינים לא נוהג במידות טובות רק כי הוא נולד איתן. אלא בגלל שכך ציווה אותו הקדוש ברוך הוא. לכן אמרו חז"ל שהטבע של תלמידיו של אברהם אבינו, שהם ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים, הם לא אמרו את זה כדי להורות על טוב הלב ועל התכונות התרומיות של תלמידי אברהם אבינו. להפך, הם אמרו את זה כדי להורות שהתלמידים של אברהם אבינו, למרות שבטבעם הם גובלי חסדים, הם לא נוהגים במידה הזאת בגלל הטבע שלהם, אלא בגלל שכך ציווה אותם הבורא. לכן הם נקראים תלמידי אברהם אבינו, כי הוא היה הראשון שלמרות התכונות המולדות שלו, הוא זכה להנהיג אותם על פי רצון השם. לכן כתוב עליו, ומצאת את לבבו נאמן לפניך, ולכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, התהלך לפניי והיה תמים. כלומר, אם תרצה להיות תמים ושלם, עליך להתהלך לפניי ולעשות את מעשיך, לא בגלל שזה הטבע שאיתו נולדת, אלא מכיוון שכך ציוויתי אותך. ועוד מילה לסיום. כשהרב יוסף ואליס, יושב ראש ארגון ערכים, הגיע לאחד הסמינרים כדי לספר למשתתפים את הסיפור האישי המרתק שלו, ניגש אליו מנהל הסמינר והזהיר אותו מאחד המשתתפים. הוא אדם לא קל, כך הוא אמר לו. הוא שואל שאלות לא כדי לקבל תשובות. הוא שואל... רק כדי לשאול, כל המרצים נאלצו להתמודד איתו, אז תיקח את זה בחשבון, ואם הוא יפריע לך, תנסה להתחשב בו. הוא לא בן אדם, רק כנראה משהו מציק לו. ואז הרב אלס התחיל בסיפור שלו, והאיש המדובר ישב מולו בשורה הראשונה, והאזין לו בשקיקה. לאורך שעה וחצי, האיש לא הוציא מילה מהפה, לא הערה, ובטח שלא שאלה. בסוף ההרצאה, כשהרב אלס יצא מהאולם, ‫האיש המפריע ניגש אליו. ‫אפשר לבקש ממך משהו? הוא שאל. אולי זה יישמע לך קצת מוזר, ‫אבל בכל זאת, אפשר. ‫והרב הלס הסכים. ‫תגיד, הוא אמר לו, ‫נכון, יש לך כיפה מתחת לכובע? ‫האם תוכל לתת לי אותה במתנה? ‫הרב הלס היה מופתע. ‫תגיד, הוא שאל אותו, ‫בשביל מה אתה זקוק דווקא לכיפה שלי? ‫הרי לא חדשה, יש כאן כיפות חדשות ‫לגמרי על השולחן, ‫למה שלא תיקח לך איזו אחת? ‫והאיש סרב בנימוס. אני רוצה, הוא אמר לו, דווקא את הכיפה שלך. במהלך הסמינר הוא סיפר, למדתי המון, שאלתי שאלות, הקשבתי לכל ההרצאות, אבל אף אחד מהם לא נכנסה לי באמת ללב. חוץ מהסיפור שלך, עוד לפני שסיימת, החלטתי שאני יוצא לדרך חדשה, שאני עורך שינוי בחיים שלי. תן לי, הוא אמר לו. תן לי בבקשה את הכיפה שלך, לא רוצה כיפות אחרות, אני רוצה לחבוש לראש שלי את הכיפה של האיש שבזכותו אני יוצא לדרך חדשה. אז אתה מסכים? והרב אלעז, שהאהבה שלו לבעלי תשובה גרמה לו להקדיש את כל החיים למענם, שלף את הכיפה מתחת לכובע והעניק אותה לאיש במתנה. תודה רבה, אמר לו האיש, אבל אפשר עוד בקשה? אני רוצה שאתה תניח לי את הכיפה על הראש, אולי בזכות הזכויות שלך היא תישאר שם לתמיד. תגידו חברים, יש לכם הסבר לתופעה? נכון שלא? ובכן, מסתבר שכך נראה מפגש בין שני ילדים של אברהם אבינו. ככה זה להיות ילד של מי שקנה בעמל את השלמות שלו. מה שאצלו נקנה בעמל הופך להיות טבע מולד אצל הילדים שלו, ואם יש לכם הסבר אחר לתופעה, אני אשמח לשמוע. שבת שלום. פרשה